אז בוקר טוב לכולם, והתכנסנו כאן היום להמשיך בלימוד ספר תהילים, והגענו היום למזמור נ"ה, ואני רוצה, תוך כדי שאנחנו נשמע את עומר פרנקל קורא לנו את המזמור, אני לוקחת אותנו היום למסע, לחדר בריחה. כולם היו פה בחדר בריחה? באמת הרעיון של חדר בריחה הוא ש... אנחנו מגלים תוך כדי תנועה, אנחנו צריכים לחלץ את עצמנו, ומגלים תוך כדי תנועה מה המסר או מה מנסים להעביר לנו. כאן אני רוצה שתוך כדי קריאת המזמור, תחשבו לא על המזמור הזה, גם אתם יכולים לחשוב על המזמור הזה, אבל רגע תגלגלו בראש שלכם כל מיני דמויות מקראיות שאתם מכירים שברחו. זה יכול להיות בריחה מכל מיני סוגים, ואתם מוזמנים לשתף אותנו או תוך כדי קריאת המזמור בצ'אט או לאחר מכן. תחשבו על דמויות מקראיות שברחו, אם זה מאויב, אם זה מעצמן. אני משתפת את המסך. רגע, אני אמצא לנו רגע את עומר פרנקל, שיקרא לנו את המזמור. אנחנו במזמור נ"ה. הוא יקרא לנו, אתם תראו את הפרק, אתם תראו את המזמור מולכם, ותחשבו על דמויות מהמקרא שברחו. אני משתפת את המסך. תהילים פרק נ"ה. למנצח בנגינות משכיל לדוד. האזינה אלוהים תפילתי, ואל תתעלם מתחינתי. הקשיבה לי וענני, אריד בשיחי ואהימה. מכל אויב, מפני עקת רשע, כי ימיתו עליי אבן, ובאף יסתמוני. ליבי יחיל בקרבי, ואימות מוות נפלו עליי. יראה ורעד יבוא בי, ותחסני פלצות. ואומר, מי ייתן לי עבר כיונה, אהופה ואשכונה. הנה ארחיק נדוד, אלין במדבר סלע, אחישה מפלט לי, מרוח סועה, מסער. בלה אדוני, פלג לשונם, כי ראיתי חמס וריב בעיר. יומם ולילה יסובבוה על חומותיה, ואבן ועמל בקרבה. הבות בקרבה, ולא ימיש מרחובה, תוך ומרמה. כי לא אויב יחרפני ואשא, לא משנאי עלי הגדיל, ואסתר ממנו. ואתה, אנוש כערכי, אלופי ומיודעי, אשר יחדיו נמתיק סוד, בבית אלוהים נהלך ברב. ראשי מוות עלמו, ירדו שאול חיים, כי רעות במגורם בקרבם. אני אל אלוהים אקרא, ואדוני יושיעני, ערב ובוקר וצהריים אשיחה ואהמה, וישמע קולי. פדה ושלום נפשי, מקרב לי, כי ורבים היו עמדי. ישמע אל ויענם, ויושב קדם סלע, אשר אין חליפות למו, ולא יראו אלוהים. שלח ידיו בשלומיו, חילל בריתו, חלקו מחמאות פיו וקרב ליבו, רקו דבריו משמן, והמה פתיחות. השלך על אדוני יהבך, והוא יכלכלך, לא ייתן לעולם מות לצדיק. ואתה אלוהים, שימו לב שאתם משתיקים את עצמכם, אני רגע אחבל לנו את ההקראה של הפרק. תודה לעומר פרנקל, ואני רואה שאתם תוך כדי השמעה, באמת כבר התחלתם לכתוב קצת בצ'אט, דמויות, המשימה הייתה באמת למצוא דמויות שברחו, אז אני רואה קודם כל, רות כותבת לנו אליהו הנביא,
אריק מוסיף יונה, נכון, מאלוהים ומנבואת נינווה, לוט, מצוין, קורח ועדתו, מעניין, אבשלום, דוד המלך, בני ישראל ממצרים, מקסים, אז אתם באמת כותבים לנו כאן דמויות, אנחנו יכולים לחשוב על המון המון סיפורים. אגר. אגר, נכון מאוד. אנחנו באמת יכולים לחשוב על המון המון סיפורים של בריחות, ואני לקחתי אותנו פה לכמה סיפורים, אני אראה לכם. ומתוך הסיפורים האלה אנחנו גם נצא למזמור שלנו, ונראה את הבריחה שיש במזמור אצלנו. רגע, אני מנסה... לשנייה. רקיונה, הרופה ואשקונה. רגע, אני לא יודעת למה הוא ממשיך להשמיע לי, שנייה אחת. אוקיי, אני חוזרת למצגת. אתם צריכים לכתוב דמויות, כל הכבוד. אבל אני רוצה באמת לדבר איתנו רגע על כמה בריחות, אתם מוזמנים להמשיך ולכתוב, ואחרי זה גם לחשוב איך בעצם הבריחות האלה קשורות לבריחה שיש לנו במזמור לפנינו. אז אני מתחילה רגע עם הסיפור של יעקב, קצת עם פרשת השבוע שלנו. הדמות של יעקב בורחת לא פעם אחת, אף אחד מכם לא ציין אותה, אלן כן כתבתם עכשיו ולא ראיתי, ומעניין. אני הבאתי פה את הקטע ממש מתוך הפרשת שבוע האחרונה, של יעקב שבורח מלבן, אבל עוד לפני כן הוא ברח כבר מסב אחיו אל לבן. אבל בואו נראה רגע את הטקסט הזה מתוך בראשית פרק למד א', ויקם יעקב, ויישא את בניו ואת נשיו על הגמלים, וינהג את כל מקנהו ואת כל רכושו, אתם רואים כאן את הטקסט בצד ימין, אשר רכש מקנה קניינו, אשר רכש בפדן ארם, לבוא אל יצחק אביו ארץ הכנען, ולבן הלך לגזוז את צונו, ותגנוב רחל את הטרפים אשר לאביה, ויגנוב יעקב את לב לבן הארמי, על בלי הגיד לו כי בורח הוא, ויברחו וכל אשר לו, ויקם ויעבור את הנהר, וישם את פניו הר הגלעד, ויוגד ללבן ביום השלישי, כי ברח יעקב, ויקח את אחיו עמו, וירדוף אחריו דרך שבעת ימים, וידבק אותו בהר גלעד. זאת בריחה מאוד מאוד מעניינת, ואני רוצה תוך כדי שאנחנו קוראים כל אחד מסיפורי הבריחה, שתחשבו ממי אותו אדם בורח, ממי כאן יעקב בורח, האם הוא באמת בורח מלבן, האם הבריחה שלו, גם הבריחה הקודמת, האם באמת הבריחה שלו הייתה מאסב, או שאולי הוא בורח מעצמו באיזשהו מובן. אנחנו מכירים אחרי זה את סיפור המאבק של יעקב עם המלאך, שבעצם אולי מסמל לנו איזשהו מאבק שיש לו עם עצמו, ורק כאשר הוא מצליח במאבק הזה, ומצליח לפתור משהו שהוא היה עסוק באמת באיזשהו קונפליקט פנימי, אז גם משנים לו את השם, ואז אולי גם הדמות שלו קצת משתנה. ואני חושבת שזה בכלל מאוד מאוד מעניין לראות כאן על הסיפורי בריחה האלה, ולחשוב תוך כדי ממי באמת הדמויות האלה בורחות. אז כבר אני מסתכלת, אני משום מה לא מצליחה לראות אותו. מי שברח מלבן או ברח גם מעשב. מה את אומרת? שהוא ברח גם מלבן וגם מעשב. נכון מאוד. הנה, עכשיו אני רואה את הצ'אט רגע, אני מגבירה לי פה, סליחה. השאלה אם זה לברוח מה או לברוח ל. נכון מאוד, נכון מאוד. זאת גם שאלה שאנחנו נעסוק בה. ובאמת, רגע, אני מסתכלת פה בצ'אט, אסתר מוסיפה שהוא בורח מעצמו, ויש מחלוקת בפרשה, ואני רואה שאתם מוסיפים, משה ועמוס, מצוין, תכף אני אסתכל על עוד דברים שכתבתם. ונכון, ובאמת השאלה היא כאן, האם זה לברוח ממשהו או לברוח לאנשהו, וזה מאוד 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 יעסיק אותנו תכף גם במזמור שלנו. והטקסט השני ששמתי לנו כאן לפנינו של הבריחה, שאני לא יודעת אם מישהו מכם הזכיר אותו, היא דמותו המעניינת מאוד של אליהו. ואני לקחתי פה, ממש תלשתי קטע קטן והתאפקתי, אמרתי, לא, רגע, אנחנו צריכים להבין את כל הסיפור, מי שירצה ילך לראות את כל הסיפור. את כל סיפורי אליהו באמת, שמאוד מאוד מעניינים כיחידה בפני עצמה, אבל הבאתי לנו פה ממש ממש כמה פסוקים, ויר, ויקם, זה הטקסט פה מצד שמאל, וילך אל נפשו. עכשיו כאן באמת אין לנו את המילה בריחה, אבל מאוד מאוד ברור שמה שאליהו עושה זה קם ובורח, ויבוא באר שבע אשר יהודה, וינח את נערו שם, והוא הלך במדבר דרך יום, ויבוא, וישב תחת רותם אחד, וישאל את נפשו למות. ויאמר, רב אתה אדוני, קח נפשי, כי לא טוב אנוכי מאבותיי. אליהו פה מאוד מאוד מתוסכל, אחרי שאיזבל מאיימת על חייו, ואחרי שהוא מנסה
כבר המון המון פעמים, להחזיר את העם וללכת בדרכי אלוהים, והוא כבר מרגיש, אנחנו מכירים את הדמות הקנאי של אליהו, של הנביא אליהו, והוא באמת כבר שואל את נפשו למות, ורוצה לברוח אולי מהתפקיד שלו, אולי מעצמו, אולי מאיזבל שהוא מפחד ממנה, שהיא מאוד, ממש מאיימת על חייו, אולי הוא מבין שאין לו, הוא לא מצליח בתפקיד שלו ומתייאש. גם הבריחה של אליהו פה היא בריחה מאוד מאוד מעניינת, לחשוב ממה הוא בורח. אבל אנחנו נמשיך לעוד בריחה מעניינת. אני בסוף הבריחות האלה אסתכל בצ'אט ואראה מה אתם מוסיפים לי, מצוין שאתם מוסיפים. ואנחנו עוברים לסוף ספר מלכים, למלך ממש לפני החורבן, רגע לפני החורבן או תוך כדי החורבן, המלך של יהודה, ויהי בשנת התשיעי למולכו, בחודש העשירי, בעשור לחודש, בא נבוכדנצר, מלך בבל, הוא וכל חילו על ירושלים, ויחן עליה, ויבנו עליה דייק סביב, ותבוא העיר במצור עד 12 שנה למלך צדקיהו. והבריחה פה היא באמת של המלך צדקיהו, ותראו איזה בריחה עצובה. בתשעה לחודש ויחזק הרעב בעיר, ולא היה לחם לעם הארץ. ותיבקע העיר וכל אנשי המלחמה הלילה דרך שער בין החומותיים אשר על גן המלך. וחסדים על העיר סביב, וילך דרך הערבה. וירדפו חיל כסדים אחר המלך, וישיגו אותו בערבות יריחו, וכל חילו נפוצו מעליו. אותו מלך צדקיהו, שהבבלים צרים על העיר, ובאמת לא נותנים לאף אחד לצאת, בסופו של דבר החומות נבקעות, והבבלים מצליחים להיכנס, ותסתכלו, המלך שצריך להנהיג את העם שלו, ללכת בראש, לעזור להם, הוא בעצם לוקח כמה אנשים איתו ובורח, ובאמת אנחנו רואים אחרי זה בפסוק ה', שכל חילו נפוצו מעליו, אותו מלך פחדן, שלא מעז לעמוד ולהנהיג את, את, ה, את מה שנשאר אולי מהעיר שלו, הוא גם אותם חיילים לא יישארו איתו ולא ישמרו עליו, ויש לנו כאן בריחה מסוג שונה ואחר לגמרי. אני רגע בודקת מה אתם כותבים לי פה בצ'אט, ואז אנחנו נעבור לבריחה האחרונה. יפה, אז אני רואה שאתם מוסיפים על אליהו שוילך אל נפשו, כמעט כל דמות משמעותית בתנ"ך, יעל כותבת לנו, בורחת בדרך זו או אחרת, בשלב זה או אחר. מעניין מאוד. זה מאוד מעניין גם בהקשר שלנו, לחשוב האם גם אנחנו, אפשר להגיד על כל אדם שהוא בורח, זה מאוד מעניין. בפרשה הבאה כתוב, ויוותר לבדו, נכון מאוד. וילך אל נפשו, יעקב בורח מאימות, אני מקווה שאני לא מפספסת פה חלק מהדברים שאתם כותבים, דברים מקסימים, ובאמת על הבריחה שקשורה בעניין פנימי, ומיכאל מוסיף לנו את סיסרא, מעניין. טוב, באמת יכולתי להביא פה המון המון דמויות, ועכשיו מיכאל אומרת, אני חושבת אם באמת אפשר לחשוב על כל דמות שהיא בורחת. תליה מוסיפה שבמדבר להשיל מעצמך הכל ולהיות נקי וטהור מכל המחויבות ולהתחיל ברוחניות. מצוין, כמו יצחק לסוח בבית אלוהים, מקסים, וגם הבעל שם טוב שהיה בורח להרים. אז תודה רבה רבה על כל התוספות, ונכון מאוד, מאוד התאפקתי לא לעסוק במדבר בשיעור שלנו ועל הבריחה הזאת למדבר, שזה גם באמת מאוד מעניין. אבל אני עוברת רגע לדמותו של יונה. ויהי דבר אדוני אל יונה בן אמיתי, ממש ממש בתחילת ספר יונה, קום לך נינווה, העיר הגדולה, וקרא עליה, כי עלתה רעתם לפניי. ויקם יונה לברוח תרשישה מלפני אדוני. ממה יונה בורח פה? האם הוא בורח מאלוהים? האם הוא בורח מהשליחות שלו? האם הוא בורח מעצמו? יכול להיות שהשליחות היא נמצאת תבועה בתוכנו, וברגע שאנחנו בורחים מהשליחות, בעצם אנחנו בורחים ממשהו שהוא בתוכנו. ובאמת מה שיונה עושה, וירד יפו, וימצא אונייה בה תרשיש, ויתן שכרה, וירד בה לבוא עמהם תרשישה מלפני אדוני, ואדוני גדולה אל הים, והיא שר גדול בים, והאונייה חישבה להישבר. ובאמת אני חושבת שכל אחד מהסיפורים פה, אנחנו יכולים, אני משתיקה אתכם רק כדי שלא יפריעו, תשימו לב שהמיקרופונים שלכם מושתקים, לכל אחד מהסיפורים האלה היינו יכולים להיכנס לעומק ולחשוב על, על סוג הבריחה, אבל התכנסנו פה היום באמת סביב מזמור נונהי, ואני רוצה רגע שנסתכל על הבריחה שיש לנו כאן, המשורר שנמצא לפנינו וממה הוא בורח,
ולקחתי לנו פה כמה פסוקים מתוך המזמור, ליבי יחיל בקרבי, ואימות מוות נפלו עליי, יראה ורעד יבוא בי, ותחסנו פלצות, ואומר מי ייתן לי עבר כיונה, אעופה ואשכונה. הנה הרחיק נדוד, אלין במדבר סלע. אז באמת כבר הזכרתם פה את הבריחה הזאת למדבר, ואני חושבת אני רוצה לשאול אתכם בעצם, איזה סוג בריחה אתם מרגישים שיש לנו כאן? האם היא שונה מהבריחות שדיברנו עליהם עד עכשיו? אז ג'יי כותב שבכל מקום הבריחה איננה מצליחה, מאוד מעניין, ובאמת אנחנו נדבר על זה תכף, על המקום הזה של מה זאת הבריחה הזאת, האם היא יכולה בכלל להצליח, ההאחזות של כל דמות בכך שאולי במקום אחר יהיה יותר טוב, אולי אם אני אגיע למקום אחר, שם הייעוד שלי יהיה שונה, שם אני אמצא משהו אחר, ושם אני אוכל לשבת ולנוח, ואני חושבת שזה מאוד מאוד מעניין שאנחנו רואים שהמשורר שלנו כאן, לא בורח להימלט מחיילים, הוא לא נמלט מחיילים או מצבא, מישהו הזכיר את דוד מקודם, אלא בגלל מחנק, בגלל לא לחץ חיצוני גורם לו לרצות לעזוב, אלא דווקא מיאוס בבני עירו. אין לו כאן רצון לעזוב את העיר מתוך לחץ חיצוני, אלא מתוך משהו פנימי, מתוך יחס או מתוך קשר שיש לו עם בני עירו, שהוא מרגיש שפעם היא הייתה הבית שלו, אבל עכשיו הוא מתהלך בה כזר. ומאוד מאוד מעניין, אם אנחנו מחפשים, ומצאתי המון מדרשים שלא הבאתי אותם לפנינו, אבל מי שמנסה לקשור בין המזמורים לבין החיים של דוד, אתם יודעים לאיזה חלק בחיים של דוד מקשרים את המזמור הזה? למישהו יש רעיון? אתם למדתם עכשיו רצף של מזמורים שעוסקים בחייו של דוד. ובאמת מעניין לראות שמי שמנסה לקשור את המזמור הזה לחייו של דוד, קושרים אותו לאחיתופל דווקא. ולא לדואג האדומי, מעניין. אחיתופל כנפש הקרובה, הקרובה לדוד, שבגדה בו. אחיתופל היה היועץ האישי של דוד, ובזמן מרד אבשלום חבר לאבשלום ופעל כנגד דוד. ומישהו פה יודע סבא של מי היה אחיתופל? נשלח אתכם לשיעורי בית. בת שבע, של בת שבע. נכון, נכון מאוד, תודה מיכאל. בת מנור. מעניין בהקשר הזה, והיינו יכולים גם על זה לבלות רק שעה שלמה, על העובדה שבאמת אחיתופל הוא סבא של בת שבע, ואולי יש הקושרים בין הבגידה שלו בדוד, לכך שהוא רצה להחזיר לדוד, הוא רצה אולי ללמד אותו לקח על, על הסיפור שהיה עם בת שבע, ואני חושבת שזה מאוד מאוד מעניין, אבל מה שבטוח, אם אנחנו מסתכלים על חייו של דוד, או אם אנחנו מסתכלים על המשורר הזה בלי הקשר לדוד, שאנחנו רואים שהמשורר כאן נתון לאימת מוות, הוא עטוף בפחדים, משאלת הלב שלו היא לזכות בכנפיים ולעוף הרחק מעבר למציאות. התמונה הזאת כל כך מלאה בכאב, ואולי באמת מזכירה לנו קצת את אליהו, שדיברנו עליו ששואל את נפשו למות, ובורח מאיזבל, או את יונה שרוצה למות ואומר שאולי המוות טוב מחייו. ופירוש מקסים ומעניין, שאני לקחתי אותו האמת מהספר של הרב בני, של תהילות, שאני בטוחה שאתם מכירים אותו, אבל הפירוש הוא של רבי משה אלשיך, ורבי משה אלשיך בפירושו לספר תהילים, עושה כאן משהו ממש מעניין, והוא שם לב, לכך שהאות חף במילה כיונה לא ניתנת לנו כאן עם שווה, אין לנו כאן את המילה כיונה, אלא כיונה. והוא בעצם מבין שהמשורר מתכוון פה ליונה ספציפית, לא כיונה הוא רוצה את הכנפיים שלו, אלא כיונה הספציפית, והוא נותן פה את הפירוש המקסים הזה. היא היונה ששלח נוח מהתיבה, ששלחה לדעת, הקלו המים. הוא בא בעלי זית טרף בפיה, ואמרו רבותינו, זיכרונם בברכה בבראשית רבה, מגן עדן הביאה. בעצם המון המון פרשנויות שאומרות שהיונה הביאה את עלי הזית מגן עדן, ואמר, בראות עצמו בורח בצער גדול, מי ייתן לי עבר כיונה שהלכה עד גן עדן, כי לא הייתי עושה כמוה, שהלכה ושווה, רק אעופה ואשכונה שם בגן עדן לעולם, כי שם ינוח לי. בעצם
המשורר פה קורא את הקריאה, קורא את הפסוקים בצורה מרתקת, והוא אומר שהוא לא רוצה למות סתם בייאוש, אלא הוא ממש קמה למעבר מכאן לשם, לעולם שכולו טוב בגן עדן. הוא ממש מנסה ולא מצליח להבין את היונה, שהלכה ושווה, הוא אומר, אם אני הייתי היונה הזאת, אני לא הייתי חוזר. והוא היה רוצה לקלבל את כנפי היונה, אבל לא בשביל לשוב, אלא כדי לעוף, לשכון ולהישאר שם. ואני חושבת שזו קריאה מאוד מאוד מעניינת, וכמובן שאנחנו צריכים לשאול את עצמנו, מה זה השם הזה? האם השם הוא גן עדן במובן של לא להיות בין החיים? או האם אני רוצה להגיע למקום שבו אני מאוד קרוב לשכינה, קרוב לאלוהים, וחי חיים אחרים, חי חיים קרובים לשכינה. ואני לא זוכרת מי כתב לנו מקודם, אבל באמת היה כאן מי שכתב שאי אפשר, או מישהי שכתבה, שאי אפשר לברוח, שזאת אשליה. התחושה הזאת שאנחנו יכולים לברוח מהייעוד שלנו, אנחנו יכולים לברוח מעצמנו. והבאתי לכם פה טקסט מקסים של קוואפיס, משורר יווני בין הקהילה היוונית. ובואו רגע נקרא את הטקסט. אתה אומר, אלך לארץ אחרת, אלך לים אחר, אמצא לי עיר אחרת, יותר יפה מזאת. לכישלון מועד כאן כל שארצה לעשות. כמו מת בתוך קברו, כאן ליבי נרכב. כאן שותקה רוחי ומעופה עוקב. בכל אשר אפנה, בכל שאוכל לראות, אגלה כאן רק את חורבות חיי המשחירות, בעיר זו שבה קלו שנותיי כה מהר. לא תגלה מקום חדש, כל חלופה היא מדומה. העיר תלך בעקבותיך, לעולם תיסוב באותם הרחובות, באותן שכונות הזקנה תערוב. שיער ראשך ילבין באותן דירות, תמיד תהיה בעיר הזאת. אל תקווה לתמורות, אין ספינה בשבילך. דרך מכאן תחפש עכשיו, כי כשקילית את ימיך כאן ועכשיו, בפינה נידחת זו, קילית אותם על פני כל האדמה. והטקסט המקסים הזה, שיוסי בנאי לוקח ונותן לו מילים עם הלחן של אהוד בנאי, אני רגע אשמיע לנו ברקע את השירה של יוסי בנאי, ואני אקרא את מה שאתם כותבים לי בטקסט. רגע אחד, נמצא את יוסי בנאי. יוסי בנאי, אבל אתם תשמעו אחרי זה, תמשיכו לשמוע. אני חושבת שגם תוך כדי ששומעים את השיר, אני רואה שאתם כותבים לנו גם תוך כדי, ובאמת מאוד מעניין, גם מה שדוב כותב לנו, מה שמיכאל כותב לנו, שהצרה באמת, אני מאוד מאוד מזדהה, שבכל בריחה, אדם מביא את עצמו למקום בריחתו. בעצם הבריחה היא לא הפתרון. הבריחה, אם אנחנו רק בורחים בלי לחשוב למה, ובלי לנסות לאבד או להבין שאנחנו בעצם בורחים מעצמנו, ואנחנו לא בורחים משום דבר חיצוני, אז אנחנו נחזור בדיוק לאותה הנקודה. ואסתר מוסיפה לנו שכמו ביציאת מצרים, שבעצם ברחנו ויצאנו ממצרים, אבל אנחנו צריכים אולי לסחוב את מצרים בתוכנו. אם נגיד, יצאנו ממצרים, אנחנו כבר לא עבדים, ואנחנו זורקים את זה ושמים את זה מאחורה, אנחנו תמיד נשאר עבדים. ואם אנחנו נבין את הבריחה, וננסה לעבוד איתה אולי ולאבד אותה, אז אנחנו נוכל אולי באמת להשתחרר מהמקום שהיינו, ולא להפוך להיות עם של שליטים בעצמנו. ואני חושבת שבאמת, ברגע שאנחנו בורחים בלי לחשוב ובלי לנסות להבין, אנחנו באמת לא מצליחים לעשות את העבודה. אני קוראת תוך כדי גם מה שאתם כותבים, אני לא חושבת שמדובר בבריחה ממשית, אלא בבריחה אל אלוהים. את מתכוונת יעל אל המזמור שלנו, מעניין. ואני חושבת שבריחה אל אלוהים, מעניין, אני קוראת אותה באותו מובן, באיזשהו אופן, של איזשהו חשבון נפש עם עצמי, חשבון נפש יותר עמוק עם עצמי. וכתבתם גם מקודם, גם קודם כל ג'יי הוא זה שאמר, נכון מאוד, וכתבתם מקודם שבעצם גם היונה חוזרת, וגם יונה הנביא, אי אפשר לברוח מהייעוד, גם יונה הנביא לא יכל לברוח מהייעוד שלו, ובאמת אני חושבת, אני מרגישה שאני יוצאת עם המסר הזה, אני רגע חוזרת לנו, מישהי ביקשה, נראה לי אסתר,
ביקשה שנחזור לטקסט של קפיץ. אז באמת אני חושבת שהמסר שאני יוצאת איתו, גם מהמזמור שלנו וגם בכלל מסיפורי הבריחה השונים, היא הסיפור הזה שאי אפשר להמשיך ולברוח. אי אפשר להתעלם ולחשוב שאם נגיע למקום אחר, יהיה לנו יותר טוב. גד, אתה רוצה להגיד משהו? או שפתחת את המיקרופון? לא, אוקיי. אני רוצה להגיד משהו. כן, מיכאל, בבקשה. אני מעדיף לשמוע. מעולה. זה מצלצל לי כמו, לא, זה לא צריך לצאת מהגלות, צריכים להוציא את הגלות מאיתנו. נכון, נכון מאוד. אני מאוד, מאוד מאוד מסכימה, ואני חושבת שבאמת הטקסטים האלה ככה לוקחים אותנו למסע הזה, סביב המזמור שלנו. אני מזמנה אתכם גם להמשיך ולעיין בכל המזמור, ובאמת אני חושבת שהוא מאוד מעניין. נסיים רגע עם לחן מקסים של נעמי שמר. אני אביא בפנינו רגע את הביצוע של בת אלה, ואני אשים את המזמור לפנינו. יש, אני צריכה לשאול את בת אלה, אתם כבר מכירים את בת אלה שנמצאת איתנו גם, אני לא יודעת אם היא נמצאת כאן עכשיו ממש, אבל היא נמצאת איתנו גם בשיעורים וגם בקבלות שבת, והיא שרה בלחן מקסים, לדעתי הלחן הוא של נעמי שמר, אני צריכה לשאול אותה, ואני רגע רוצה שנסיים איתו.